שלום, תראו מה יצא, מילקי קייק פסק זמן. תראו איזה יופי. אז קניתי, מוכרים או ביחידים או בקופסה, אז קניתי את היחידים. יש לנו כאן עוגה אישית במילוי קרם חלב בטעם ופל ואגוסים בציפוי שוקולד חלב מעולה. שתי מנקות, ומי שרוצה לקרוא, נפתח וניתם. זה ממש כמו גלידה קטנטנה כזאת. זה תמונה. וואו. יש לזה ריח של אגוזים, אבל אני מריחה ריח של במבה. וואי, יש לזה ריח של במבה, של בוטנים. ממש ריח של בוטנים. טוב, אז כתוב לנו עוגה אישית במילוי קרם חלב, בטעם ופל ואגוזים, בציפוי שוקולד חלב מול. טוב, ניתם. זה הגודל. טוב, טעמתי. אז יש לנו כאן למעלה ולמטה את העוגה. בפנים יש לנו קרם חלב בטעם ופל ואגוזים. האמת שאני לא מרגישה כלום, כי יש טעם ממש ממש חזק. עכשיו אני רואה שכתוב כאן שיש קצת אלכוהול. מרגישים אותו. באמת שמרגישים אותו. אני איתם רגע עוד פעם קצת לראות אם אני מרגישה שוקולד בכלל. מרגישים? אבל אני מרגישה ממש את האלכוהול שיש, למרות שכתוב שיש פה ממש קצת. עדיין הרגשתי, אבל העוגה טעימה. רואים אותה? ויש הרבה קרם, אני פחות אוהבת קרם אגוזים שכזה, אבל זה פסק זמן, בגלל זה יש את הקרם הזה. חוץ מזה פסק זמן אני אוהבת, לא יודעת אם אני מרגישה פסק זמן, אני פשוט מרגישה טעם כזה של אגוזים. והכל מצופה בשוקולד חלב של מילקי. סך הכל טעים למי שאוהב מילוי של אגוזים, אני פחות אוהבת, למרות שפסק זמן אני כן אוהבת. אבל זה סך הכל, מי שאוהב מילוי כזה יאהב. בין זה לבין המילקי קייק הרגיל, אני אוהבת יותר את הרגיל, כי אין בו את המילוי אגוזי. אז זה הכל, מקווה שנהנתם, תרשמו לערוץ, תעשו לייק, ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!